Family mode. ערב טוב, מי שכבר נמצא, אם יכול לומר לי אם שומעים אותי מצוין, הוא יכול להגיב בתיבת צ'אט, אני אשמח. הייתה פשוט תקלה לפני כמה דקות במערכת של ה-GoToWebinar, ועכשיו זה יסתדר, אז אני מקווה שהכל בסדר ואנשים יצטרפו. אבל מי שכבר נמצא עכשיו, אני אשמח אם הוא יגיב ויגיד לי אם שומעים אותי טוב. אני אשמח ממי שנמצא שיגיב אם הוא שומע אותי, כי יש אנשים ואף אחד כרגע לא מגיב, אז אני אשמח אם מישהו כן יגיב. אוקיי, הנה אני שומע, הנה אני רואה עכשיו, סליחה. בואו נראה. שנייה, הנה מצאתי את זה. אוקיי, אני רואה שאתם שומעים מצוין וזה טוב. מישהו שאל אם אפשר שאלה קצרה. כן, עדיין אנחנו לא מתחילים, יש עוד 5 דקות, אז אפשר. כן טל, אני רואה שאתה רושם לגבי, אתה אומר שאתה עומד לקחת משכנתה, 1,380,000, אתה אמור לקבל איזשהו סכום. ב5 שנים הקרובות, ואתה יכול להחזיר 9,000 בחודש. מה השאלה? איזה מסלול כדאי לך לקחת? זה לא עונים סתם ככה, אני צריך לדעת הרבה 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 יותר דברים בשביל לענות לך על דבר כזה. בהמשך ההרצאה אתה תקבל את התשובות איך בעצם ניתן להתחיל בתהליך של ייעוץ, משכנתה כמובן, שבסכום כזה בטח יכול לחסוך לך הרבה כסף. טוב, אני רואה שעוד אנשים מצטרפים, אז אני אחכה עוד קצת בגלל התקלה הזאת. חשבתי לרגע שתהיה בעיה ובכלל לא יהיה שידור, אבל זה יסתדר, למזלי.
אנחנו נחכה עוד טיפה, שאני רואה שעוד מצטרפים אנשים, אולי בגלל התקלה פשוט, זה לוקח זמן. אנחנו עוד איזה דקה-שתיים נתחיל. טוב, ערב טוב לכולם, אני מקווה שהתקלה שהייתה במערכת של הוובינר לא בלבלה אתכם, אבל אנחנו נתחיל, אני מקווה שיצטרפו עוד אנשים בהמשך. ערב טוב, תודה לכם שהצטרפתם אליי להרצאה הזאת. כשמדברים על עניין של משכנתה, שזה נושא ממש ממש לא פשוט ולא קל לעיכול, מי שמפנה מהזמן שלו ככה בערב, ב9 בערב, אחרי שהשכיבו את הילדים ואחרי שעייפים מכל העבודה במשך היום, אז אני מאוד מעריך את זה. אז ההרצאה נקראת גילוי הסודות למשכנתה אופטימלית, מתכווצת ולקניית נכסי נדל"ן להשקעה ללא הון עצמי. אוקיי? כמו שציינתי, בסוף ההרצאה, בעצם באמצע ההרצאה יותר נכון, תהיה איזושהי הפתעה, איזשהו משהו חדש שהכנתי, ואני הולך לחשוף אותו בפניכם בפעם הראשונה, אז שווה כמובן לחכות. אנחנו נתחיל קודם כל בהרצאה בנושא של המשכנתה עצמה, לאחר מכן אנחנו נעבור בסוף לנושא של השקעה וקנייה של נכסי נדל"ן ללא הון עצמי, ובסוף כמובן אם יהיה זמן אז אני אקח כמובן כמה שאלות. אוקיי, אז כמו שציינתי, באמצע ההרצאה יותר נכון תהיה איזושהי הפתעה מסוימת,
משהו מאוד מאוד חדש שבדיוק סיימתי לעבוד עליו, ואתם תיחשפו אליו בפעם הראשונה פה. ובנוסף, כמו שכמובן הבטחתי, בין המאזינים בלבד שיאזין במהלך הוובינר הזה, אני גם אגריב מחשבון משכנתא, מחשבון שאני משתמש בו בייעוץ עם הלקוחות, ואחד מכם יזכה בו. אוקיי, אז אני הולך בעצם לחשוף אתכם בפעם הראשונה לכל הטעויות שעושים רוב נוטלי המשכנתאות בישראל, ואיך בעצם ניתן להימנע מהם. אנחנו מדברים פה על טעויות שיכולות לעלות לנו במאות אלפי שקלים. אנחנו נדבר על כל השקרים שהבנקים בעצם מאכילים אותנו כל כך הרבה שנים, ושבגללם אנחנו בעצם נופלים לכל המלכודות, ומהו באמת האלמנט שהכי חשוב במשכנתא. אנחנו בעצם נשבור היום הרבה מאוד סטיגמות והרבה מאוד מחשבות שיש לאנשים לגבי משכנתא שהן בכלל לא נכונות. אני אתן פה דוגמאות אמיתיות למשכנתאות גרועות של הבנקים, שממש רואים שחור על גבי לבן, איך זה גורם לאנשים לזרוק מאות אלפי שקלים לפח. יותר נכון לקופת הבנק כמובן. אני אראה לכם את השיטה שפיתחתי במהלך השלוש שנים האחרונות שאני נותן ייעוצי משכנתא, ועל היתרונות שלה ואיך היא יכולה לחסוך לכם כל כך הרבה כסף, גם באופן מיידי וגם בעתיד. וכמו שציינתי, החלק האחרון של ההרצאה התמקד בנושא של המינוף של המשכנתא. הרבה אנשים מסתכלים על משכנתא כמשהו שלילי, לא נעים, לא נחמד, אבל אני לא חושב ככה. המשכנתא זה יכול להיות כלי נהדר בשביל למנף את החיים שלנו, לקנות נכסי נדל"ן נוספים, כמעט ללא הון עצמי, אפילו בלי הון עצמי כלל, וזה חשוב מאוד, במיוחד במצב היום במדינה. כמובן שאני אראה לכם גם מהם הבדיקות וסדר הפעולות, שבאמת יכולות להבטיח הצלחה של עסקה, שעושים אותה בלי הון עצמי באמת. אוקיי, אז קצת עליי. לי קוראים איתן גל, אני בן 39, נשוי, עם שני ילדים, עם תואר ראשון בכלכלה, עם התמחות במימון, אבל הדרך שלי לעולם המשכנתאות התחילה בעצם עם הניסיון הראשון שלי, במשכנתא הראשונה שלי שלקחתי אי שם בשנת 2009, לקחתי משכנתא על דירה שקניתי, האמת עוד ב-2007, דירת קבלן, ואת המשכנתא התחלתי לשלם רק ב-2009. כמובן שבזמנו מכל מיני סיבות כאלו ואחרות לא ממש התעמקתי בעניין, ועשיתי כמו הרבה מאוד מרוב האנשים שעושים, ונתתי לבנק בעצם לבנות לי את המשכנתא. אחרי שנתיים שהחלטנו עקב התרחבות המשפחה לשנות את סטטוס המגורים מ4 חדרים ל5 חדרים, בעצם לשדרג כמו שעושים כל כך הרבה משפחות, אז כמובן פרסמתי את הדירה שלי למחירה ובדקתי עם הבנק למשכנתאות כמה אני חייב. ואתם יכולים לראות פה, אני שלפתי את זה עוד מהמשכנתא, היא הראשונה שלקחתי, ושחור על גבי לבן אפשר לראות, לקחתי כמעט 600,000 שקל, ואחרי יותר משנתיים נשארו לי עדיין לשלם 600,000 שקל מהמשכנתא. אז כמובן לא הבנתי איך זה יכול לקרות, כעסתי כמובן על הבנק, ישר האשמתי אותם, אבל למרות שבתוך תוכי הבנתי שהטעות הייתה שלי, בזה שבאמת עשיתי משהו בלי להבין לעומק איך עושים אותו ומה הם ההשלכות של כל מיני דברים. אז באותו רגע החלטתי שאת המשכנתא הבאה שלי בדירה החדשה אני לא אתן לבנק לבנות, והתחלתי פשוט ללמוד ולחקור את התחום, הייתי ממש אובססיבי, וכל רגע פנים שהיה לי למדתי את הנושא. ומהר מאוד הבנתי מה היו הטעויות שעשיתי, ושעושים בעצם רוב ציבור נוטלי המשכנתאות בישראל, שיכולים לעלות לנו במאות אלפי שקלים. את המשכנתא החדשה שלי כמובן כבר בניתי לבד, לא נתתי לבנק לבנות לי. התחלתי גם לעזור לחברים, לייעץ לבני משפחה בנושא, ודי מהר כמובן זה הפך להיות הפרנסה שלי.
אבל אני לא מתייחס לזה רק כפרנסה, בגלל מה שקרה לי ובגלל מה שאני חוויתי, אני מתייחס לזה כשליחות. אז בואו נראה מה בעצם כשל השוק שיש לנו היום בשוק המשכנתאות. יש מצב שעדיין היום רוב האנשים הולכים לבנק, לוקחים משכנתא בלי לקחת ייעוץ חיצוני. עכשיו, הם מקבלים בעצם ייעוץ מהפקיד שיושב בבנק, שהוא בכלל, חלקם קוראים לו יועץ, אבל הוא בכלל לא יועץ, הוא משווק. עכשיו, הם גם לוקחים ממנו ייעוץ, והוא גם בעצם הבנק מספק להם את הכסף, שזה דבר שהוא פשוט בלתי הגיוני. אם הייתי צריך לתת איזושהי השוואה, אז לצורך העניין, אם אתם באים לקנות אוטו, יד שנייה, ממישהו פרטי, מבן אדם פרטי, והבן אדם הפרטי הזה במקרה הוא גם מוסכניק שאומר לכם, לא צריך לקחת לבדיקה, אני אבדוק בשבילכם את האוטו, ואם יש בעיות אני אגיד לכם. אז מן הסתם לא הייתם מסכימים לזה, והייתם לוקחים למכון שיבדוק את האוטו כמו שצריך, ויאמר לכם אם יש בעיות. אז גם כאן זה בדיוק אותו דבר. בסופו של דבר הבנק זה עסק פרטי לחלוטין שמעוניין למקסם את הרווחים שלו, ובגלל זה מה שטוב לבנק יעשה לכם בסופו של דבר רע. כשהבנק מרוויח אתם מפסידים. הבנק עושה את השיקולים שלו מבחינת הרווחיות, ובגלל זה צריך לשים לב שבמצב של ריביות נמוכות בשוק הוא ישאף לשים אתכם במסלולים של ריבית משתנה על מנת שיהיה עדכון בעתיד, ובמצב של ריביות גבוהות בשוק הוא יעדיף לקבע אתכם, ואז מה שזה יוצר בסופו של דבר מצב של שימוש בכנס. אם תרצו לעשות איזשהו שינוי במשכנתא, אם זה לקנות בית חדש ולסלק את הישנה, בעצם זה ישים אתכם בכיס של הבנק, מה שנקרא. הבנק לרוב כל מה שהוא עושה זה להתאים ללקוח החזר חודשי התחלתי, בלי להתייחס בכלל להשלכות ארוכות הטווח שיכולות לעלות לנו באמת הרבה מאוד כסף. צריך לשים לב שהחזר חודשי שהוא נמוך מדי ולא מותאם באמת ליכולות של המשפחה, זה סוג של מלכודת דבש, וזה יכול לעלות לנו בסופו של דבר בהרבה מאוד כסף, ובמצב שבסופו של דבר ההחזר ינסוק למעלה, ההחזר החודשי, ואז בעצם לא עשינו כלום, גם בזבזנו הרבה כסף וגם ההחזר החודשי עלה. אז בואו נתחיל עם איזושהי דוגמה. יש פה שני הלוואות, אני קורא לזה תמהילים, בהמשך אני אסביר בעצם מה זה תמהיל. יש תמהיל על פי השיטה שלי, שאני קורא לה המשכנתא המתכווצת, ויש תמהיל של הבנק, ובואו אני אפרט כל תמהיל ותמהיל, ואז אנחנו נראה הלאה מה קורה עם זה. אז בתמהיל שלי יש 260,000 שקל בפריים ל-30 שנה, יש 100,000 שקל ל-20 שנה, ב-2.5%, האחוזים יחסית משקפים את המצב היום בשוק. יש 300,000 שקל ל-25 שנה בקבוע לא צמוד, 4%, וקבוע צמוד ל-18 שנה, 140,000 שקל. סך הכל זה משכנתא של 800,000 שקל. התמהיל של הבנק 150,000 שקל בפריים ל-25 שנה, ריבית משתנה כל 5 שנים וצמודה למדד, 500,000 שקל ל-30 שנה, וקבוע צמוד 150,000 שקל ל-25 שנה, ב3%. עכשיו אתם שמים לב שבהחזר החודשי שלי הוא גבוה בערך ב-500 שקל לעומת ההחזר החודשי של הבנק. אבל בעצם בואו נראה איך שני התמהילים פה מתפתחים עם השנים, כי זה בעצם מה שחשוב. המצב ההתחלתי הוא פחות חשוב במקרה הזה, וצריך תמיד לדעת איך המשכנתא שלנו עלולה להתפתח בהמשך. אז אם נגיד אחרי 5 שנים אתם רוצים לעשות איזשהו שינוי, כמו שהרבה בעצם זוגות צעירים עושים, אחרי 5 שנים משתדרגים ועושים שינויים ורוצים לקנות דירה גדולה יותר, הרבה פעמים בחיים יש שינויים שהם לא צפויים וזה מצריך לקחת משכנתא חדשה או לעשות שינוי כזה או אחר שבגללו צריך או למחזר או לסלק את המשכנתא. אז בואו נראה מה קורה אחרי 5 שנים. בתמהיל הבנק ההחזר החודשי עולה ל-3,673 שקלים. בתמהיל שלי הוא מגיע ל-3,967 שקלים, שזה כבר הבדל של 300 שקל רק, זאת אומרת ההפרש בהחזר חודשי הוא ירד.
מה שיותר חשוב זה שיתרת החוב שלנו לבנק בתמיל שאני בניתי הוא 700,000 לעומת 780,000 בתמיל של הבנק, יש הבדל בעצם של 83,000 שקל בין שני ההלוואות. בעצם אם נצטרך לעשות איזשהו שינוי בהלוואה, ההלוואה של הבנק, אנחנו נצטרך להחזיר לבנק עוד 80,000 שקל, 83,000 שקל יותר. אם נגיד אחרי 8 שנים אנחנו רוצים למכור את הדירה או לעשות איזשהו שינוי, אז אנחנו רואים שההפרש בהחזר החודשי כבר יורד ל-150 שקלים, וההפרש במה שנצטרך להחזיר לבנק כבר עולה ל-135,000 שקל. נלך 10 שנים קדימה. ההחזר החודשי כבר עומד על אותו החזר חודשי, הבדל של 44 שקלים רק. וההבדל במה שנצטרך להחזיר לבנק כבר מגיע ל-170,000 שקל. 170,000 שקל. אחרי 15 שנה, אנחנו רואים שההחזר החודשי בתמיל של הבנק כבר עוקף את ההחזר החודשי בתמיל שאני בניתי, והוא כבר 250 שקלים יותר גבוה, 4,763 שקלים, לעומת 4,516 שקלים. וההפרש בין מה שנצטרך להחזיר לבנק, עומד כבר על 260,000 שקל. 260,000 שקל. אבל בואו נניח שאנחנו נשארים לגור בבית הזה למשך כל ההלוואה, ואנחנו לא עושים שום שינוי. בואו נראה מה התוצאות הסופיות של בעצם מה שקורה בסוף ההלוואה. אז ההחזר החודשי ההתחלתי שלנו היה 3,752 שקלים, של הבנק 3,245, כמו שציינתי, ההחזר חודשי בתמיל שאני בניתי הוא 500 שקלים יותר, אבל כשאנחנו מסתכלים על ההחזר חודשי הממוצע, אנחנו רואים שאצלנו הוא יותר נמוך, אצלי במשכנתא שאני בניתי, הוא יותר נמוך ב-1,300 שקל, וכשמסתכלים על ההחזר חודשי המקסימלי בהלוואה, אנחנו רואים שבתמיל לפי המשכנתא המתכווצת הוא יותר נמוך ב-1,500 שקל, לעומת התמיל של הבנק, שאנחנו מגיעים להחזר חודשי של 6,235 שקלים. ובסופו של דבר סכום הכסף שנחזיר לבנק בתמיל שאני בניתי הוא פחות ב-460,000 שקל. 460,000 שקל זה מספיק בשביל לקנות דירה להשקעה, אם לא יותר. אני תמיד אוהב למדוד בסופו של דבר, מבחינת יוקר ההלוואה, יש איזשהו מדד שאני תמיד מודד אותו, שאני קורא לו כמה שקלים נחזיר על כל שקל משכנתא שלקחנו, אוקיי? זאת אומרת, אם לקחנו שקל משכנתא, אנחנו נצטרך להחזיר את השקל הזה, ועוד איזשהו סכום. אז אנחנו רואים שבתמיל שאני בניתי, אנחנו נחזיר את השקל, ועוד 47 אגורות. לעומת, אם מסתכלים בתמיל של הבנק, אנחנו מחזירים פי 2, קצת יותר מפי 2, לעומת מה שלקחנו, אוקיי? אז כמו שאמרתי, זה הפרשים שהם יכולים באמת להיות עצומים, וחבל לזרוק את הסכומים האלו סתם לקופה של הבנק. כמו שאמרתי, אתם צריכים לשים לב שזה מה שיכול לקרות לפעמים, אם אנחנו בוחרים באיזשהו החזר חודשי שהוא לא מבטא את היכולת ההחזר חודשי האמיתית שלנו, והוא נמוך מדי, אז אנחנו גם משלמים הרבה יותר כסף לבנק בסופו של יום, וגם בסופו של דבר ההחזר החודשי עולה יחסית לרמה מאוד מאוד גבוהה. אני תמיד מנסה לבנות במשכנתאות שאני בונה, הלוואות שמבחינת היחס שלהם על כמה שקלים שנחזיר, תמיד יהיה פחות מ-1.5. אם זה מתחיל לעלות מעל 1.5, זה מתחיל להצביע על איזשהו מצב שהוא לא ממש בריא. לא ממש בריא, וצריך לבדוק אם כדאי בכלל להיכנס לעסקה. אבל זה בתיאוריה, אני רוצה קצת להראות לכם דוגמאות אמיתיות. אז נתחיל עם דוגמה מבנק מזרחי, בנק מזרחי טפחות. אני רוצה שתסתכלו פה, יש פה משכנתא על סך 200,000 שקל, שנלקחה בספטמבר 1995, שנייה אחת אני שותה. הלוואה שנלקחה בספטמבר 1995, על סך 200,000 שקל.
כאשר את הדוח הזה, זה נקרא דוח יתרות לסילוק, הוצאנו ב-13/1/2014, וכשמסתכלים, דרך אגב זה הלוואה בריבית קבועה צמודה למדד, ההחזר חודשי בערך 2,000 שקלים לחודש, וכשמסתכלים על כמה הלקוח חייב היום לבנק, אנחנו רואים שזה עומד על 248,000 שקל כמעט, ש-23,000 שקל זה עמלת הפירעון המוקדם. אם נסכם את זה, בעצם אנחנו מדברים על משכנתה של 200,000 שקל, החזר חודשי של 2,045, שאם נכפיל את זה במספר חודשים שהוא שילם, אנחנו נגיע למעל 400,000 שקל, ויתרת ההלוואה שלו עומדת על 225,000 שקל כמעט, שזה 25,000 שקל יותר ממה שהוא לקח, ואם הוא בכלל רוצה לעשות שינוי במשכנתה, או לסלק אותה, או למחזר, אז החוב שלו כמעט עומד על 250,000 שקל. זאת אומרת, במשך 19 שנה הוא שילם 450,000 שקל לבנק, שזה יותר מפי 2 בעצם מהמשכנתה שהוא לקח בהתחלה, והוא עדיין חייב 50,000 שקל יותר ממה שהוא לקח. זה אמיתי לחלוטין. אני רוצה להראות לכם עוד דוגמה. הפעם בנק הפועלים. יש פה הלוואה, אתם רואים את הסכומים, 38, 50,000, 211, 390, סך הכל אם מחברים את כל הסכום הזה, זה 690,000 שקל. ההלוואה נלקחה ביולי 2008, והחלק הזה של 390,000 שקל באוגוסט 2008. אוקיי? הלוואה בחלקה בריבית קבועה צמודה, וחלקה ריבית משתנה צמודה, ובואו נראה מה קרה. אנחנו עוברים לחלק השני של הדוח הזה של ההלוואה הזאת. את הדוח הוצאנו ב-21 לאוקטובר 2015, ואנחנו יכולים פשוט לראות, אם נלך לשורה הזאת, שזה היתרה לסילוק, אנחנו רואים שזה עומד על 697,000 שקל, ש-48,000 שקל מתוך זה עמלת הפירעון המוקדם. אם נסכם גם את המשכנתה הזאת, אז הם לקחו 690,000 שקל, שילמו החזר חודשי של 3,950 שקלים, שלאורך כל החודשים, שזה בערך 7 או 8 שנים, שילמו 343,000 שקל, ויתרת ההלוואה שלהם עומדת על 650,000 שקל, כאשר שוב פעם, אם רוצים לעשות שינוי בהלוואה או לסלק, הם חייבים לבנק 697,000 שקל, שזה יותר בעצם ממה שהם לקחו. זאת אומרת, מתוך כל התשלום של ה-343,000 שקל, ההלוואה ירדה רק ב-40,000 שקל, אבל החוב בכלל גדל בכמעט 8,000 שקלים. דוגמה אחרונה, מבנק לאומי, משכנתה 1.5 מיליון, שנלקחה באפריל 2012, ריבית משתנה כל 5 שנים אם אני לא טועה, וצמודה למדד ל-30 שנה. את הדוח של ההלוואה הזאת הוציאו 4 חודשים אחרי שהיא נלקחה. אתם רואים פה, התשלום הראשון זה באפריל 2012, והדוח יצא באוגוסט 2012. ואם הולכים לראות כמה הלקוח הזה חייב היום, כמה הלקוח הזה חייב ביום שבו הוציאו את הדוח, אנחנו רואים שהוא חייב 1,600,000, שזה 100,000 שקל יותר ממה שהוא לקח, וזה תוך 4 חודשים בלבד, שמתוך 100,000 שקל, 97,000 שקל זה הקנס. אז האיש הזה פשוט שם את כל הביצים בסל אחד ובסל הלא נכון, וזה מה שיכול לקרות. וגם בתזמון לא נכון דרך אגב. אם נסכם את זה, 1.5 מיליון, החזר חודשי 7,200, שילם 29,000 שקל כמעט לבנק, והחוב שלו צמח ב-100,000 שקל תוך 4 חודשים בלבד. אוקיי, אז מדוע זה קורה בעצם כל הדבר הזה? אז יש הרבה באמת תפיסות מוטות בקרב הציבור בנושא המשכנתאות. הרבה חושבים שהיועצים בבנק באים לטובתנו, רוצים לעזור לנו. אנחנו חושבים שאם החשבון שלנו מתנהל שם שנים ואנחנו מכירים את הפקידה, או שהיא קרובת משפחה או שהיא שכנה, אז אנחנו נצליח לקבל את התנאים הכי טובים. אנשים רצים אחרי הריבית, כל הזמן אומרים השגתי ריבית מעולה, הורדתי את הבנק לרצפה, אבל
הרבה פעמים הם משווים הצעות שהן שונות בין בנק לבנק, כשבכלל הריבית זה אחד הדברים הכי פחות חשובים. זאת אומרת, הם משווים תפוחים מול אגסים, ומסתכלים רק על הריבית. הרבה חושבים שבגלל שיש כנס, אז בכלל לא משתלם לעשות מחזור. הרבה פעמים למרות שיש כנס, משתלם לעשות מחזור, ועדיין יכולים לחסוך סכום מאוד משמעותי. הרבה גם חושבים שבעצם אנחנו אמורים לשלם קודם כל את הריבית, אבל זה לא נכון. אם בונים נכון את המשכנתא, אפשר להתחיל לחתוך מהקרן, מהחוב שלנו, מהיום הראשון. ואז אנחנו גם לא נשלם פי 2 ממה שלקחנו. אבל לפי דעתי הסיבה האמיתית שזה קורה זה באמת העצלנות וחוסר הרצון, ואין לנו חשק להתמודד מול הבנקים והבירוקרטיה. המשכנתא זה באמת הרבה פעמים, אני נתקל בתגובות של אנשים, זה לא משהו שהוא נעים ונראה להם מסובך, למרות שזה ממש לא, ופשוט הם לא אוהבים להתעסק בזה. אני קורא לתופעה הזאת, שיגרתי שכחתי, לוקחים את המשכנתא וזהו, לא רוצים לשמוע מזה יותר ולא רוצים לדעת מה קורה ופשוט מתעלמים מזה, ולצערי דווקא בדברים האלו, איפה שבאמת אפשר לחסוך כל כך הרבה כסף, אנחנו ממש מקלים ראש, עוברים בין חברות סלולר, בין חברות כבלים, חוסכים בקניות בסופר, אבל בדברים של הכסף הגדול, הרבה פעמים אנחנו מתבלבלים. אני לא יודע למה, כמו קחו לדוגמה כל הנושא הזה שמנבל אור, אנשים שמים את החסכונות שלהם מאות אלפי שקלים, בלי לעשות בדיקות כמו שצריך, בלי שיהיה בטוחה על הכסף שלהם, בלי שהכסף בכלל ילך לנאמנות, ולא לכיס של החברה עצמה. והאמת שהתופעה הזאת אני באמת לא מבין אותה. אבל בכל מקרה בשביל זה אני פה, בשביל לפשט את התהליך ובשביל לעזור לכם להתמודד מול הבנקים ולעשות את זה בצורה קלה ובלי בכלל כאבי ראש, כי זה יכול להיות ככה. ואני בטוח אחרי שראיתם ככה את כל הדוגמאות האלו שהראיתי לכם, הרבה אנשים הרבה פעמים מזדעזעים, כמו שאני בעצם התעצבנתי כשראיתי שאחרי 2 ששילמתי את המשכנתא הראשונה שלי, עדיין הייתי חייב את אותו סכום. וזו בעצם הייתה הסיבה שחקרתי לעומק את הנושא הזה ובניתי את השיטה שאני קורא לה המשכנתא המתכווצת, על מנת בעצם גם לחסוך מאות אלפי שקלים ולהשתחרר כמה שיותר מהר מהדבר הזה שנקרא משכנתא, כדי שנוכל להתחיל ליהנות באמת מהדברים שחשובים בחיים. אבל לפני שאני אגיד לכם באמת איך מורכבת השיטה הזאת שבניתי, אני רוצה להסביר לכם בעצם מה זה תמהיל. הרבה אנשים, כמו שציינתי, לפעמים רצים אחרי הריבית, למרות שזה אחד הדברים הכי פחות חשובים. כאשר כשבונים תמהיל הלוואה חכם, יעיל, אופטימלי ושמותאם אישית לצרכים וליכולות של הלקוח, רק אז אפשר באמת לחסוך הרבה מאוד כסף. אז מה זה בעצם התמהיל ולמה הוא כל כך חשוב? התמהיל זה בעצם הסכום שנשים בכל סוג של מסלול שנבחר, והשנים שנשים בכל סוג של הלוואה. אוקיי? אם נבנה כמובן את התמהיל לפי השיטה של המשכנתא המתכווצת, אז אנחנו נמקסם את החיסכון ונשלם הרבה פחות לבנק. צריך לשים לב שהשנים זה האלמנט שהוא באמת הכי חשוב במשכנתא, שם נמצא הכסף הגדול, וצריך לדעת כמה שנים לשים בכל סוג של מסלול. אז מה בעצם השיטה אומרת? ככה, נתחיל. בעצם אם אנחנו נתאים את המשכנתא ליכולות והצרכים האישיים שלנו ולא של הבנק, אז אנחנו נחסוך הרבה מאוד כסף, וכמובן צריך לבחור את המסלולים הנכונים, לא רק שיתאימו לנו באופן אישי, אלא שיתאימו גם לרמת הריבית במשק. כמו שציינתי בתחילת ההרצאה, ברמת ריבית נמוכה בשוק, באופן כללי כמובן, שכמובן צריכים לקחת בחשבון שצריך לבדוק את זה
לכל משפחה באופן ספציפי, אבל כעיקרון עדיף לקחת ריביות קבועות ברמת ריבית במשק נמוכה, וכשרמת הריבית במשק היא גבוהה, אז עדיף לקחת מסלולים שהם בריבית משתנה, על מנת לנצל את המצב כשיש ירידה בריבית במשק. אנחנו צריכים לבנות את המשכנתא עם ההחזר החודשי המתאים לנו, זאת אומרת המקסימלי שאנחנו יכולים להחזיר, אבל עדיין כמובן לקחת איזשהו טווח ביטחון בהתאם לתרחישים מסוימים גם במשפחה, וגם לתרחישים של עליית ריבית, אוקיי? כמו שציינתי, אם אנחנו לא עושים את זה ולוקחים החזר חודשי שהוא נמוך מדי, אנחנו נשלם מאות אלפי שקלים לחינם, וגם בסופו של דבר ההחזר החודשי יקפוץ למעלה. כמו שציינתי מקודם, השנים זה הדבר הכי חשוב במשכנתא. אוקיי? אם אנחנו נמשוך מסלולים מסוימים ליותר שנים ומסלולים אחרים לפחות שנים, אנחנו נוזיל באופן משמעותי את עלויות המימון של המשכנתא. ובמצב הזה גם אנחנו ניצור עוד משהו מסוים במשכנתא, שיווצרו לנו בעצם מדרגות בהחזר החודשי, כאשר כל מדרגה בהחזר החודשי יכולה בעצם להיות אופציה עתידית לחיסכון נוסף של כסף או של שנים במשכנתא. וכמו שאמרתי, השנים זה הכסף הגדול. הבנק בדרך כלל מה שהוא עושה, אם אתם באים לקחת משכנתא, מחלק את זה שליש, מנסה לדחוף כמה שיותר למסלולים של המשתנה היום, כדי שבאמת ההלוואה תהיה לכם יקרה, והוא מושך את זה תמיד לאותם שנים, את כל המסלולים. הוא לא מתעמק ולא חופר פנימה כדי לנסות להוזיל לכם את המשכנתא. זה לא המטרה שלו. כמובן בגלל שאנחנו יוצרים מדרגות להחזר החודשי, שכל מדרגה, כמו שאמרתי, מהווה אופציה לחיסכון נוסף בעתיד, חשוב להמשיך ולנהל את המשכנתא עם השנים. ובאמת בנקודה הזאת לבחון אופציה נוספת של מחזור וחיסכון של כסף נוסף. אז אם אנחנו ניישם את השיטה על המשכנתא שלכם, ולא משנה אם זה משכנתא חדשה, או שזה ניקח משכנתא קיימת וכמובן נמחזר אותה. אז מה שיקרה בעצם, החוב שלנו לא יגדל לבנק בתחילת ההלוואה, הוא יקטן מהיום הראשון, וכתוצאה מזה כמובן נשלם הרבה פחות כסף על ריביות והצמדה. אנחנו כמובן נמזער או שנימנע לגמרי מאופציה של כנסות עתידיים, עקב פירעון, או אם נרצה לעשות איזשהו שינוי במשכנתא. זאת אומרת שהשליטה בהמשך היא תהיה בידיים שלנו, לעשות שינויים, ולא של הבנק. אוקיי? יהיה לנו החזר חודשי שהוא יציב יחסית לאורך השנים, אבל כמו שציינתי, עם השנים, לא רק שהוא יהיה יציב, הוא גם אפילו ירד. ההחזר חודשי אפילו ירד. שזה כמובן יתרון גדול. ומה אפשר בעצם להרוויח כאשר אנחנו ממחזרים משכנתא לפי השיטה של המשכנתא המתכווצת? אנחנו יכולים לשלם מאות אלפי שקלים פחות לבנק, או לקצר את תקופת המשכנתא, או אפילו את שניהם ביחד. ניתן גם כמובן להקטין את ההחזר החודשי, ועדיין לחסוך עוד כסף. וניתן למשוך כסף לעו"ש. למשוך כסף לעו"ש זה בעצם למשכן, לקחת עוד משכנתא, על מנת לחסות הלוואות יקרות אחרות שיש לנו בעובר ושב, שמכבידות עלינו, הלוואות בנקאיות או הלוואות מחברות כרטיסי אשראי, שהן בדרך כלל מאוד יקרות והן מכבידות עלינו. אז בעצם אפשר לקחת הלוואה דרך המשכנתא, לחסות ההלוואות היקרות האלו, ובסופו של דבר גם להוזיל את המשכנתא וגם את ההחזרים החודשיים שלנו של סך כל ההלוואות. אז בסופו של דבר הבחירה אם לזרוק כסף לפח, יותר נכון לקופת הבנק, במקום ליהנות ממנעמי החיים וללמוד איך ניתן למנף את המשכנתא כדי להבטיח עתיד הרבה יותר טוב, הוא אך ורק בידיים שלכם. בהמשך ההרצאה אני באמת יראה איך ניתן
להשתמש במשכנתה במקרים מסוימים, בשביל למנף את עצמנו ולקנות נכסי נדל"ן נוספים להשקעה. זה משמעות התמונה הזאת. זה בניין בכניסה לבאר שבע, אם מישהו מכיר, קרוב לאוניברסיטה, הרבה סטודנטים שם. אז קצת ממה שהלקוחות אומרים עליי, אני לא רוצה להתעכב יותר מדי, כי אני רוצה באמת להגיע לנושאים האחרים. אז הנה לקוח שליוויתי שנה שעברה, והצלחתי לחסוך לו מעל 400,000 שקל במשכנתה. לקוחה גם משנה שעברה שהצלחתי לחסוך לה מעל 180,000 שקל במשכנתה, ועוד לקוחות, גם חסכתי להם 250,000 שקל, והם כבר בניתי להם איזושהי תוכנית שהם יודעים בעתיד, עוד כמה שנים, שהם יוכלו כבר לקנות בית נוסף להשקעה, בגלל ההלוואה החדשה שבניתי להם. זה חלק מהמטרה שלשמה הם גם קראו לי, כי הם רצו לדעת איך ניתן לעשות את זה, ועל הדרך כמובן שינינו את ההלוואה, חסכנו הרבה כסף, וזה גרמנו, בגלל ששיפרנו כל כך את ההלוואה, זה הביא למצב שהם יודעים שהם עוד כמה שנים כבר יוכלו לעשות את הצעד הזה. אז מה השלב הראשון שבעצם צריך לעשות? אני קורא לו אבחון משכנתה. אנחנו עושים איזושהי שיחה טלפונית ראשונית ביחד, שאני מברך לכם כמה פרטים ראשוניים לגבי המשכנתה שלכם, ואם אתם לוקחים משכנתה חדשה, אז גם אפשר לעשות איזושהי שיחת היכרות ראשונית על מנת להבין את המצב. אנחנו מוציאים ביחד דוח יתרות לסילוק, זאת אומרת אני עולה איתכם לשיחת ועידה מול המוקד הטלפוני של הבנק למשכנתאות, ואנחנו מוצאים את הדוח שנקרא דוח יתרות לסילוק. זה בעצם הדוח הכי חשוב במשכנתה שנותן לנו את המידע באמת על המשכנתה שלנו, ואם אפשר באמת לחסוך בה. אני עושה ניתוח לדוח ובודק בעצם אם בכלל כדאי למחזר את המשכנתה. לפעמים גם אני נתקל במקרים שבעצם לא כדאי למחזר, אז אנחנו פשוט לא נוגעים. כשיש כדאיות, ולמה בעצם אני מתכוון כדאיות? אני מתכוון שבעצם יש אפשרות של חיסכון של מינימום 50,000 שקל, או לחילופין 10% מגובה המשכנתה. רק אז אנחנו נבצע מחזור בפועל ונחסוך את הכסף. הבדיקה דרך אגב היא ללא עלות, היא בחינם, ככה שאין פה מה להפסיד. לכל מי שיש משכנתה שווה לעשות את הבדיקה הזאת. הלאה, המסלול הרגיל, אני קורא לזה המסלול הרגיל כי בהמשך, ממש תכף אני הולך להפתיע אתכם במשהו חדש, ההפתעה שדיברתי עליה בתחילת ההרצאה. מה שעושים הלאה, אני עושה איזשהו ניתוח ומיפוי הפרופיל המשפחתי והפיננסי, כולל אם יש לכם הלוואות נוספות, וזה כמובן רלוונטי גם אם זה משכנתה חדשה וגם אם זה משכנתה קיימת. אני בונה לכם תמיד משכנתה אופטימלי על פי השיטה שלי. אנחנו קובעים פגישת ייעוץ אישית איתי, שהיא בעצם כמו איזשהו שיעור פרטי בין 2 ל-3, שאני יושב איתכם, מסביר לכם איך עובדת משכנתה, מה הדברים החשובים. אם זה משכנתה קיימת, מסביר לכם על המשכנתה הקיימת שלכם ומה לא טוב בה, ואז עובר על המשכנתה החדשה שבניתי, נותן פירוט, אנחנו רואים תרחישים מסוימים, ורואים את התפתחות ההחזר החודשי, ההתפתחות של החוב שלנו לבנק, ומאותה נקודה יש לכם בעצם שתי אופציות, או ללכת לבד לבנק, ואני מלווה אתכם טלפונית, אוקיי? שזה נקרא מסלול מקוצר, או לחילופין אני יכול גם לעשות את הליווי האישי ומלא, וגם לגשת איתכם לבנק, וזה נקרא בעצם הליווי המלא. שתי אופציות. אבל זה כמו שאמרתי המסלול הרגיל שהוא גם הוא מחולק לשתי אופציות, מקוצר וליווי מלא שאני בא איתכם לבנק. זה בעצם הצורה שבה מבצעות רוב חברות ייעוץ המשכנתאות בארץ את הליווי. אבל אני רוצה להציע לכם משהו חדש.
משהו שאני חושב שבתחום שלי הוא סוג של מהפכה, לא פחות ממהפכה. מה שקורה זה שהרבה פעמים במהלך פגישות הייעוץ שלי עם הלקוחות, הם אומרים, האמת שזה תמיד באמצע או לקראת הסוף, הם תמיד אומרים לי, תשמע איתן, וואלה, זה לא באמת כזה מסובך, זה לא מפחיד כמו שחשבנו, כל העניין הזה של המשכנתא. וזה גרם לי להתחיל לחשוב איך אני יכול בעצם לחלוק יותר מהידע שלי ולהרבה יותר אנשים. והמחשבה הזאת בעצם הולידה את ההצעה הבאה. אני קורא לזה מהפכה. זה בעצם קורס לניהול ומינוף משכנתאות. אוקיי? זה ייעוץ ומינוף משכנתא, אתם מקבלים את הכלים לנהל את המשכנתא ולמנף אותה לכל החיים. אבל זה לא רק מקבלים את הכלים והמיומנות, אתם עדיין גם מקבלים בתהליך הזה גם ליווי אישי. אז מה זה בעצם? זה קורס לניהול ומינוף משכנתאות, שנותן לכם את כל הכלים וכל הידע וכל המיומנות, לבנות משכנתא אופטימלית, מותאמת אישית לצרכים שלכם, לנהל אותה לאורך השנים, וגם להשתמש בה בשביל לקנות נכסי נדל"ן נוספים בארץ ובחו"ל. זה מוגבל ל10 משתתפים בלבד. עכשיו, למה אני אומר שבכל מקרה זה כולל ליווי אישי, למה אני מתכוון שאני אומר שאתם מקבלים את כל הכלים שאתם צריכים? אז במהלך הקורס אתם מקבלים, כל מי שנרשם לקורס, מקבל מחשבון משכנתא. זה המחשבון משכנתא שאני עובד איתו, ואתם מקבלים אותו במסגרת הקורס בחינם. כשיש לכם את המחשבון, זה פשוט קל, זה ממש כלי עוצמתי שעושה את זה פשוט וקל, ואתם מקבלים אותו לכל החיים ובחינם. אתם יכולים להשתמש בו בשביל לעזור לחברים, למשפחה בנושא של המשכנתא. אתם מקבלים בנוסף לזה פגישת ייעוץ משכנתא אישית איתי בין 2 ל3, כמו שאמרתי, כמו בליווי האישי שציינתי. מעבר לזה תקבלו ממני גם עוד 2 שיחות ייעוץ משכנתא אישיים של שעה כל אחד בסקייפ. עכשיו, כל השיחות האלו לא מוגבלות בזמן, מתי שתרצו אתם תוכלו לממש את זה. עכשיו, 2 השיחות שהן בסקייפ, אני לא יודע אם כולם מכירים את הנושא הזה של סקייפ, אבל בסקייפ יש אופציה של שיתוף מסך, ואז אתם יכולים לראות מה שבמסך שלי, או שאני יכול לראות מה שבמסך שלכם, זה בעצם כמו לשבת אחד ליד השני. מעבר לזה אתם מקבלים גם 5 בדיקות כדאיות מחזור משכנתא בחינם. זה בעצם בונוסים שהם בשווי של מעל 15,000 שקל. עכשיו, באמת בגלל שזה לא כזה מסובך ומפחיד כמו שרוב האנשים חושבים, אני פיתחתי את הקורס הזה, ואתם כמו שאמרתי מקבלים גם את הליווי האישי. אני לא רוצה שתלכו לייעוץ או שתבואו אליי גם לייעוץ וזה יהיה זבנג וגמרנו, כמו שרוב האנשים עושים, משלמים אלפי שקלים בשביל שירות שהוא חד פעמי, ואז כשהם יצטרכו עוד פעם הם יצטרכו לשלם עוד פעם. בצורה הזאת אתם מקבלים את הכל פעם אחת ולכל החיים. מעבר לזה גם אתם מקבלים בנוסף 2 מדריכים שלי בנושא של איך למחזר משכנתא, את התהליך הנכון, איך לקחת משכנתא חדשה, גם התהליכים הנכונים בעניין הזה. מקבלים עוד מחשבון לניהול תקציב ועלויות ברכישת נכס, שזה מאוד חשוב בעניין הזה, כדי שלא תחרגו מהתקציב שלכם כשאתם באים לקנות דירה, לא משנה אם זה מקבלן או דירה יד שנייה. אתם מקבלים מתנה עוד מחשבון לניהול תקציב משק הבית. זה מחשבון שיוכל לכוון אתכם באמת להחזר החודשי האופטימלי בשבילכם, שגם כמובן, כמו שאמרתי, ההחזר החודשי הוא מאוד חשוב ויכול להוזיל הרבה מאוד מעלויות המשכנתא. ועוד 2 צ'קליסטים לגבי כל המסמכים שאתם צריכים כשאתם באים לקחת משכנתא ואחרי שאתם לוקחים משכנתא. בנוסף, אם זה לא מספיק, אני גם רוצה לתת אחריות. זו אחריות בעצם מלאה לשביעות רצונכם. אם אתם נרשמים לקורס ומשתתפים ב2 השיעורים הראשונים ולא תהיו מרוצים מהתוכן, אתם יכולים להגיד לי ואני פשוט מחזיר לכם את הכסף ללא שאלות.
ההשקעה בקורס, תראו, ייעוץ בליווי מלא אני גובה 5,900 שקלים, ייעוץ בליווי המקוצר כמו שציינתי זה 3,900 שקלים, מי שעדיין רוצה ללכת בדרך הזאת כמובן אני לא שולל את זה, זה אפשרי, אבל עלות הקורס היא 6 תשלומים שווים של 582 שקלים, שזה סך הכל 3,490 שקלים בלבד, זה בעצם מחיר שהוא יותר נמוך מהעלות ליווי המקוצר, והמחיר הזה הוא ליומיים הקרובים, כי ההרשמה כמו שציינתי זה ל10 אנשים בלבד. זה קורס ביומיים מרוכזים, וזה שיעורים פרונטליים מלאים, זה לא דרך המחשב, יש הרבה מאוד קורסים שמועברים דרך המחשב, לא בחי, וזה שיעורים בעצם שמוקלטים, זה פרונטלי וחי לחלוטין, זה מצומצם, רק 10 אנשים, יום חמישי מ3:30 עד 9 ושישי מ8 בבוקר עד 2. ואני כבר ביצעתי את הקורס הזה פעם אחת למספר לקוחות שלי והתגובות לקורס היו באמת מדהימות. עכשיו אני נותן בעצם את כל ההטבות במסגרת הקורס כדי שבאמת גם להפיג את החשש שלכם בעניין הזה של החומר שאתם הולכים ללמוד, כי זה באמת לא כזה מסובך, וגם אם עדיין אתם טיפה חוששים מזה, אתם בכל מקרה מקבלים את הליווי האישי שלי בשלוש פעמים הבאות בחיים שלכם, כשתצטרכו או לקחת משכנתה או למחזר משכנתה, וזה בעצם לא מוגבל בזמן העניין הזה. זה חלק מהחומר שאנחנו נעבור עליו בקורס. מעבר לחומרים שקשורים לעניין של המשכנתה, אני אלמד אתכם גם את החומר בתחום מה שנקרא הנדל"ן ומינוף הנכסים. אנחנו נראה בעצם איך ניתן באמת, אני באמת אלמד את זה לעומק, איך אפשר למנף את המשכנתה בשביל לקנות נכסי נדל"ן נוספים, ואני תכף גם עומד להגיע לזה בהרצאה הזאת. והנושא הזה הוא באמת מאוד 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 חשוב, במיוחד במדינה שלנו, כי אני לא חושב שהיום באמת אפשר לסמוך על הפנסיה שלנו. אין היום מקומות עבודה שהם באמת יציבים כמו שהיה פעם. ויוקר המחיה והחשש מפיטורים בגיל מבוגר, ואז גם קושי למציאת עבודה, זו תופעה שהיא מתרחבת עם השנים יותר ויותר. ואני חושב שחשוב שכל אחד מאיתנו ידע איך לנהל ולמנף את הכסף שלנו בצורה הכי אפקטיבית, כדי שנוכל להבטיח את העתיד שלנו ואת העתיד של הילדים שלנו. אני גם אלמד אתכם מהם השלבים הנכונים שבאים לחפש נכס להשקעה או נכס למגורים, על מנת לא לעשות טעויות. כל מי שמעוניין להירשם, לבדוק את ההתאמה שלו לקורס, מוזמן להשאיר את המספר טלפון שלו ואת השם בתיבה של הצ'אט, או שלחילופין יצא מייל, בעוד רבע שעה אני חושב יצא מייל, לכולם, עם קישור שאתם יכולים להיכנס אליו, להשאיר את הפרטים שלכם, ואני כמובן יחזור אליכם לבדוק את ההתאמה שלכם לקורס. אוקיי? אז בואו נעבור הלאה. כל נושא המינוף. שנייה אחת. אוקיי, מינוף נכסים בעצם, בעזרת המשכנתה. מה זה בעצם אומר? על פי חוקי בנק ישראל בעצם, ניתן לקחת משכנתה על נכס קיים, בשביל לקנות נכסי נדל"ן נוספים, אבל עד רמה של 50% מהנכס הקיים. זה אומר לצורך העניין, יש לנו פה דוגמה, הבית שאתם רואים משמאל, שווה 1 מיליון שקלים, כאשר יש עליו משכנתה של 250,000 שקל, זה אומר שאנחנו יכולים לקחת עוד משכנתה של 250,000 שקל על הנכס הקיים, וה-250,000 שקל האלו
ייחשבו לנו הון עצמי. שנייה אחת, אני שותה. כמו שציינתי, ה-250,000 שקל האלו ייחשבו לנו כהון עצמי. עכשיו, אנחנו יכולים למצוא נכס ששווה 500,000 שקל, ולקחת עליו משכנתה של 250,000 שקל. ואז במצב הזה אנחנו יכולים לקנות נכס ב500,000 שקל, נכס להשקעה, כאשר המימון מגיע חצי מהנכס הקיים שלנו, משכנתה על הנכס הקיים, והחצי השני כמשכנתה על הנכס החדש. וככה בעצם ניתן לקנות דירה להשקעה ללא הון עצמי. לא מסובך בכלל, מאוד פשוט. אבל איך צריך לעשות את זה בצורה הנכונה, על מנת לא להתעכב בבעיות ושהעסקה לא תיפול. הרבה פעמים מי שלא עושה את זה בדרך הנכונה יכול או לאבד כסף בתהליך ובסוף העסקה נופלת. אז חשוב מאוד להגדיר את מטרת ההשקעה שלנו, את התקציב, ואז בהתאם לזה כמובן המיקום, איפה אנחנו רוצים לקנות והאסטרטגיה. כי אם לא נעשה את הדבר הזה, אז אנחנו עלולים להיות בבעיה. מבחינת השקעה צריך להבין האם זה לטווח ארוך, נכס מניב, או משהו לטווח קצר, או עסקת אקזיט אולי. אנחנו בודקים כמה הבית הנוכחי שלנו שווה, אוקיי? מנסים לתת איזושהי הערכה, לא להיות אופטימיים מדי, אוקיי? הערכה מציאותית, אפשר להשתמש במדלן, או ברשות המיסים, להסתכל על עסקאות באזור שלנו, על מנת להגיע לאיזושהי הערכה שהיא נכונה לגבי הנכס שלנו. אנחנו מוציאים דוח יתרות לסילוק של המשכנתה שלנו, על מנת לראות באמת כמה אנחנו יכולים לקחת עוד משכנתה על הנכס הקיים. וכמובן אנחנו צריכים לקחת בחשבון הוצאות נוספות, כמו השמאות, מתווך אם יש, עורך דין, מס רכישה ושיפוצים, ואם יש עוד דברים אז צריך לקחת אותם בחשבון. דרך אגב, הרבה פעמים אפשר גם לממן את הדברים האלו גם בעזרת משכון, או לחילופין מהון עצמי שכן קיים. אוקיי, אז מה אנחנו עושים קודם? אנחנו קודם כל ניגשים לבנק הקיים שלנו, איפה שהמשכנתה נמצאת, על מנת לקבל אישור עקרוני למתווה של העסקה, שגם כולל כמובן משכנתה על הנכס הקיים, וגם משכנתה על נכס חדש. אחרי שאנחנו רואים שיש לנו אישור עקרוני מהבנק למתווה של העסקה הזאת, אנחנו מזמינים בעצם שמאי מטעם הבנק, מבקשים בעצם שהבנק יוציא לנו הזמנה לשמאי מטעמו, שמבצע שמאות על הנכס שלנו. בסופו של דבר, כמות הכסף שנוכל לקחת על חשבון הבית ייקבע על ידי הערכה שנותן השמאי. בגלל זה חשוב להיות מציאותיים בבדיקה שאנחנו עושים לפני. אוקיי? עכשיו, אם אנחנו מוצאים נכס להשקעה, כמובן שחשוב לעשות בדיקה מעמיקה גם לגבי השווי שוק שלו, גם שוב פעם בעזרת מדלן ורשות המיסים. יש אפשרות לקבל ודאות מלאה על העניין הזה, אם אנחנו נזמין שמאי באופן פרטי, כאשר אנחנו מוצאים נכס, רק צריך לשים לב ששמאי שאנחנו מזמינים באופן פרטי, לבדוק שבאמת השמאות שלו תתקבל על ידי הבנקים, וכמובן צריך לקחת בחשבון ששמאות פרטית עולה יותר כסף. אם שמאות, כשאנחנו מזמינים שמאי מטעם הבנק, עולה באזור ה-600 שקלים, אז במקרה הזה זה יעלה פי 2, בערך 1,200 שקל. אנחנו כמובן צריכים לבדוק את המצב הרישומי של הנכס. צריך להוציא נסח טאבו מהטאבו, ולראות שבאמת זו דירה, שאין חריגות, שאין בעיות, שזה לא נכס שלא סיים תהליך הרישום, ועוד כל מיני דברים כאלו, על מנת להבין למה אנחנו נכנסים, כי הבנק, אחד הפרמטרים החשובים שהוא בודק, זה את טיב הרישום של הנכס, עד כמה הנכס הוא בעצם
מה שנקרא בטוח מבחינת הבנק שרוצים לממש אותו ושאין בעיות במקרה הזה. אז כמובן המצב הכי טוב זה כשיש רישום בעלות פרטית על הנכס. אוקיי, עכשיו צריך לשים לב, זה נקודה מאוד מאוד חשובה. כשאנחנו בעצם קונים דירה, כשאין לנו הון עצמי, אין לנו בעצם מזומן, אז אנחנו צריכים להגיע לאיזושהי הסכמה עם המוכר. כי בדרך כלל ברוב העסקאות, במעמד החתימה על החוזה, אנחנו צריכים לתת סכום מסוים כבר, בערך 15% או מה שנסגר בהסכם. עכשיו, אנחנו אין לנו את הסכום הזה לתת במעמד החתימה, כי רק אחרי שחותמים ויש חוזה ומעבירים אותו לבנק, רק אז התיק באותו רגע נשלח לאישור והוא מאושר, ואז אפשר למשוך את הכסף. אז במצב הזה אנחנו צריכים להגיע עם המוכר שייתן לנו בעצם איזשהו זמן מרגע החתימה עד שנוכל לשלם לו את הסכום הראשוני. אפשר כמובן במקרה הזה לפצות את המוכר בתשלום ראשון גבוה מהמקובל, כדי בעצם שהוא אולי יסכים לזה. עכשיו, אם הוא עדיין לא מסכים, אז יש אפשרות לבצע תהליך שנקרא החזר הון, שזה אומר, אם לצורך העניין אין לכם את המקדמה, אתם יכולים לקחת נגיד מאח שלכם את הכסף. כמובן אתם צריכים להביא אסמכתה שאכן הכסף הזה שולם למוכר, ולהגיע להסכמה עם הבנק שברגע שבעצם החוזה נחתם והוא מאושר והכל מאושר והכסף יכול לעבור, חלק מהכסף של המשכנתא ילך כמובן למוכר, אבל החלק שאח שלכם שילם בהתחלה לצורך העניין יחזור אליכם במזומן, ואז תוכלו להחזיר את זה לאח שלכם. כמובן תשימו לב שהסכום הזה גם הבנק נותן אותו בריבית של דיור, ולא בריבית של כל מטרה. באופן כללי כשממשכנים את הבית לטובת מטרות אחרות, כמו לא יודע, לקנות רכב או כל דבר אחר, אז הריבית היא יותר גבוהה ממשכון שהוא לצורך קניית נכס נדל"ני. אוקיי? אז במקרה הזה חשוב לשים לב שמקבלים ריבית דיור בעניין הזה, למרות שאתם מקבלים את הכסף ליד. אוקיי. ודבר נוסף, שלא יהיה קשירת נכסים, זאת אומרת, לכל נכס לפתוח תיק משכנתא בנפרד, כי אחרת בעתיד אם תרצו לממש את הנכס להשקעה, אתם לא תוכלו, תצטרכו לממש את שני הנכסים כדי לעשות את זה. ודבר נוסף, אם כן יש לכם קצת הון עצמי שאתם יכולים להשתמש בו ואתם רוצים להשתמש, תשימו לב שאם אתם לוקחים 45% מימון מהבנק ומטה, אתם מקבלים את הריבית הכי נמוכה שניתן לקבל. באופן כללי, ככל שלוקחים אחוזי מימון יותר נמוכים, מן הסתם הריבית תהיה יותר נמוכה. רק תשימו לב שעדיף לכם תמיד לנצל את ה-50% המקסימלי מהנכס החדש שאתם קונים, כי ריבית על נכס חדש שאתם קונים תהיה יותר טובה, יותר נמוכה בעצם, מריבית שתקבלו על משכון של הנכס הקיים שלכם. אז אתם צריכים באמת לתכנן טוב טוב את התקציב בהתאם לדבר הזה, ולשים לב. אני בעצמי קניתי דירה במינוף מלא, חוץ מההוצאות הנוספות, זה היה בממש בלי הון עצמי, בבאר שבע, בביאליק, קרוב למכללה שם, להנדסה. זה תמונות של הדירה אחרי השיפוץ, היא היום מושכרת, וכמובן שאת המשכנתא משלמים השוכרים, שזה הדבר הכי טוב. עוד 10-15 שנה בערך, יהיה לי הכנסה פסיבית לחלוטין מהנכס הזה. מה גם שזה נכס עם אופציה עתידית, זה דירה בשיקון שיש שם פוטנציאל מבחינת פינוי בינוי, שאני מקווה שאולי בעתיד גם יקרה. אוקיי, אז
כאן אני סיימתי. אם יש לכם שאלות, אפשר לשאול עכשיו. אם לא, כמו שציינתי, מי שמעוניין לבדוק את ההתאמה שלו לקורס, או פשוט לבדוק את הכדאיות של מחזור המשכנתא שלו גם בתהליך הרגיל, מוזמן כמובן להשאיר לי את הפרטים בצ'אט, או להשאיר את הפרטים בקישור שהוא יקבל במייל בדקות הקרובות. אוקיי. נו מה, אין לכם שאלות? זה היה כל כך ברור? עברתי פה סך הכל על הרבה מאוד דברים. כל מיני דברים, לא רק לגבי המשכנתא, גם לגבי נושא המינוף. אז אם יש שאלות, אני אשמח לשמוע. שנייה אחת. רגע. יש פה שאלה לגבי, רוצים הבהרה לגבי העניין של כדאיות המחזור, אז זה 50,000 שקל, אם יש חיסכון של 50,000 שקל, לא הבנתם את הכוונה של 10%, אז אם נגיד יש משכנתא שהיא על סך 300,000 שקל לצורך העניין, ואפשר לחסוך 40,000 שקל, אז כמובן במצב הזה עדיין יש כדאיות. שנייה אחת, יש פה עוד שאלות, רק יחליף את המסך שלי של השאלות. איך אתה מחשב את יתרת הסילוק של המשכנתא? אז לא צריך לחשב בכלל, ברגע שמקבלים את הדוח, יש שם את כל הפרטים, ופשוט מוציאים את זה משם, מהדוח יתרות לסילוק. נראה. האם כדאי לפעמים לקחת את הקלץ בכמה תוכניות מחולקות, ואם כן, האם אתה יכול לתת דוגמה? תראה, זה משהו שצריך לבדוק אותו באופן ספציפי ללקוח, זאת אומרת, אתה צריך להבין שאם אתה תיקח את זה בכמה תוכניות מחולקות, אני מניח שאתה מתכוון שחלק מהתוכניות יהיו ליותר שנים וחלק לפחות שנים, ועם סכומים שונים, אז צריך בסופו של דבר להתאים את זה, ושהלקוח יוכל לעמוד בהחזר החודשי. זאת אומרת, זה משהו שצריך לבדוק אותו באופן ספציפי. כמובן גם צריך לבדוק איזה סכום לשים לכל תת מסלול, אם נקרא לזה ככה. אבל זה משהו שצריך לבדוק אותו באופן ספציפי. חיים, כמה עולה ליווי אישי שלך ללקיחת משכנתא ראשונה, כולל ההתנהלות מול הבנק? כמו שציינתי, זה עולה 5,900 שקלים, אם זה לא במסגרת הקורס. אם אתה רוצה במסגרת הקורס, אתה יכול גם לבוא לקורס ולהוסיף מעבר לקורס עוד תשלום של 1,500 שקלים, שזה עדיין יצא לך יותר זול, ואני גם אתן לך ליווי שהוא כמובן לבנק. הסיבה שאני עושה את זה ככה, כי אני מעוניין לעשות את זה בצורה של הקורס. זה משהו שאני מעוניין לקדם, אני חושב שזה הדרך הכי טובה לעשות את התהליך הזה, זה הכי נכון גם ללקוח וגם לי. מדוע יש הבדלים בהחזרים ובשנים בין כל יועצי המשכנתאות? תשמע, כל יועץ משכנתאות בסופו של דבר יכול להיות שיהיו ניואנסים כאלו אחרים,
זאת אומרת, כל יועץ משכנתאות גם יכול להיות שתהיה לו ראייה כזו או אחרת. אני לא נכנס לשיקולים של כל יועץ כזה או אחר, אני בסופו של דבר מנסה להתאים לך את ההלוואה שתהיה הכי טובה לך באופן אישי, וגם מבחינת רמת הריבית במשק. זה משהו שקצת קשה לי לענות עליו. אסתי אומרת שהיא יכולה להתחבר. יש לך שאלה, אסתי? מתי הצטרפת? אני מקווה שלא רק עכשיו. תראו, היו הרבה פניות ביום יומיים האחרונים בנושא של הקלטה. אז אני נכנע ללחץ, ועל מנת שכולם יוכלו לקבל את כל הערך ואת כל המידע מההרצאה הזאת, אז אני פשוט אשלח לכולם את ההקלטה ביום יומיים הקרובים, וככה לא יהיו בעיות. מקווה שזה מספק, אסתי. יש עוד שאלות? בבקשה, אסתי, וגם בבקשה לך חזי. בסופו של דבר, אם אני רוצה רגע לחזור לעניין הזה של הקורס, כי זה משהו שהוא באמת חדש, לא קיים היום בשוק. הרבה אנשים חוששים מהעניין הזה של משכנתא, חושבים שזה קשה, מסובך, אבל זה כל כך לא נכון. זה ממש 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 פשוט, זה לא מסובך בכלל, ואפשר להתמודד עם זה, ורק צריך את ההדרכה הנכונה ומישהו שקצת בעצם יפתח את הראש ויראה באמת מה נכון ומה חשוב, וייתן את הכלים, במיוחד העניין הזה של המחשבון, שזה משהו שכמובן אף אחד לא נותן את הדבר הזה. כי אני חושב שחשוב שנבין מה אנחנו עושים, במיוחד במקרים כאלו של סכומים כל כך גבוהים כמו משכנתא. והמחשבון הזה יכול לשמש אותנו לא רק היום, גם בעתיד, לעזור לחברים, למשפחה, וזה דבר נהדר. אם יש עוד שאלות, אז אני אשמח לענות, ואם אין, אז אני אסיים את השידור. טוב, אני רואה שאין עוד שאלות, אז אני מודה לכם שהצטרפתם אליי הערב הזה, ואני מקווה שבאמת קיבלתם
הרבה ערך והרבה מידע שהוא יעזור לכם בהמשך. שיהיה לכולם לילה טוב. ביי.